עכשיו נכנס לזירה, נבדק מספר סידורי 2. הבחור בגלימה, לא ידוע. צק, צק. יוקו סרנו השלישי אומרים לי. נבדק שלא נמשיך, זה נורא נחמד. טוב, אנא נבדק מכך, נוכל להביא... בישול ראשוני! רגע, אנחנו... אחרי שהוא קיבל, יכול להיות שנקרא בישול ראשונים, פה החוקר בישל את מוחו באמצעות... נבדק גיל. נפגש עכשיו מין, נשק, בודקים עוד יכולת מדהימה של הטכנולוגיה שהם יצאים. רואים מערך סוללה, ועכשיו נוכל להקים אותו, אני בטוח שמישהו מנורח לקהל. זה מזעזע, נראה שהחבר הסולרי שלו מבוטל להפוך מערך ההגנה האישי שלו, במקום לטרוח לעשות משהו, פשוט לחכות שיגע בו והתחשמל לו למוות. אנא, תקופה, תודה רבה, תוציאו את הגופה. אלה היו 3 דרמות, ועכשיו אנחנו נכניס את אחד